אם כן, גבירתי, עברה טיפול של אנטי-אייג'ינג, את במקור בת 89 והפך לי צעירה. ברור. גבירותיי ורבותיי, זה נס. עמותה לקידום הספורט בגבעתיים זה כמעט אוקסימורון, אם אתה זוכר את שיעורי הספרות. ממש לא זוכר. לא זוכר, אז נעצור כאן, תודה רבה. תודה. איי, איי, איי. איי, איי, איי. מה זה אומר אוסם נסטלה ותעני לי בפנטומימה? פילאטיס, תורה, משקפיים, עיגול, טרפז. טרפז, פילאטיס, תורה. תודה גבירתי. אז מה, ברצינות לענות? לא.